שלום לכולם וברוכים הבאים. היום נלמד על מתודה מובנית בג'אווה-סקריפט, מתודת רדיוס במערכים. לשם כך הכנתי את הדוגמה הבאה. יש לנו מערך של סטודנטים שמכיל אובייקטים, שכל אובייקט בנוי משם ומציון של אותו התלמיד. ממש מתחת יצרנו משתנה חדש שנקרא max grade, שבתוכו קראנו למערך הסטודנטים והפעלנו עליו את הפונקציה reduce. reduce מקבלת שתי פרמטרים, הראשון פונקציית callback והשני ערך התחלתי דיפולטיבי. עוד שנייה נבין מה תפקידו של הערך ההתחלתי. בואו נסתכל רגע על הפונקציית callback. הפונקציית callback מקבלת 4 פרמטרים, כרגע נסתכל רק על השתיים הראשונים שהם היותר נפוצים. הראשון הוא accumulator שבעצם מייצג את הערך שרדיוס מחזירה בכל רוטציה, והשני אלמנט שמייצג את העיוור במערך בכל רוטציה. בואו נסתכל רגע על הכפפות בשביל שנוכל להבין. ברוטציה הראשונה ה-accumulator שלנו שווה ל-0, וזה למה? בגלל שהתחלנו אותו להיות ב-0, עוד שנייה נדבר על זה, והסטודנט הראשון שלנו הוא דניאל, בעצם הסטודנט הראשון במערך. וככה הלאה. בוא נסתכל שנייה רגע ונבין מה הערך ההתחלתי הזה אומר. בעצם אם עכשיו נשנה את הערך ההתחלתי להיות 100, ברוטציה הראשונה ה-accumulator שלנו הוא 100. וכך בעצם נוכל לשנות אותו למה שנרצה. ובעצם ה-accumulator שלנו הוא string של money. בעצם הפרמטר השני אחרי פונקציית ה-callback ברדיוס, הוא הערך ההתחלתי שייכנס ל-accumulator שלנו, אוקיי? במקרה שלנו, בגלל שאנחנו מערך של תלמידים שיש להם ציונים, בגלל שאנחנו רוצים למצוא את הציון הגבוה ביותר, כדאי שנתחיל מהציון הנמוך ביותר, שהוא 0. ובעצם ברוטציה הראשונה, 0 נכנס ל-accumulator. עכשיו בואו נסתכל קצת על מה קורה. בריטרן שלנו, בתוך הפונקציית callback, אנחנו עושים return למתודה בשם math.max, ונותנים לה שתי פרמטרים, שני מספרים. הראשון הוא accumulator, והשני הוא האלמנט נקודה grade, כי אנחנו רוצים את הציון. ובעצם מה שזה עושה, זה מחזיר לנו את המספר הגבוה מבין שניהם. אז בואו נסתכל מה קורה. ברוטציה הראשונה, בגלל שהתחלנו את ה-accumulator שלנו להיות 0, אז ה-accumulator שלנו מתחיל מ-0, והסטודנט הראשון שלנו הוא דניאל. וכרגע אנחנו נמצאים בריטרן הראשון, וב-accumulator שלנו נמצא 0, ובאלמנט נקודה grade, זה הציון של דניאל, יש לנו 90. ואז 0 או 90 מי יותר גדול? כמובן ש-90, ולכן בריטרן הזה אנחנו נחזיר 90. ובעצם מה שקורה עם הריטרן הזה, זה שהוא מכניס ל-accumulator את מה שחזר פה. ואז מה שאנחנו יכולים לראות שברוטציה הבאה נכנס ל-accumulator שלנו 90. וכמובן שהסטודנט הבא היא ספיר, כי היא הבאה בתור, ואז אנחנו פשוט עושים את אותו הדבר. נכנסים לריטרן, math.max, ה-accumulator שלנו הפעם הוא 90, האלמנט נקודה grade הוא 80, וכמובן ש-90 יותר גדול מ-80, ולכן נשארנו עם accumulator שהוא 90. וככה הלאה, הגענו ליוסי, ויוסי הפעם הוא יותר גדול, ולכן 100 יותר גדול מ-90, ולכן החזרנו פה 100, ובגלל זה קיבלנו פה 100. ומה שאנחנו יכולים להבין, אם נמחק לרגע פה את הערות האלו, ונדפיס את התוצאה, נוכל לראות שבאמת קיבלנו שהציון הגבוה ביותר הוא 100. בואו נסתכל רגע על עוד דוגמה. בדוגמה הזאת, אנחנו רוצים למצוא את המינימום, את הציון המינימלי מבין כל הסטודנטים. לכן, יצרתי משתנה שנקרא min grade, וקראתי למערך הסטודנטים, והפעלתי את המתודה reduce. הפעם, ב-reduce, לא שמתי פונקציה, זאת פונקציית callback, כמובן, הפרמטר הראשון, כמו שאמרנו, הוא פונקציית callback, אבל הפעם לא נתתי פונקציית חץ, אלא ממש יצרתי פונקציה, שאותה אני נותן בתור פונקציית callback.
והנה הערך ההתחלתי שהוא 0. בואו נסתכל רגע אם קיבלנו פה תשובה נכונה. וקיבלנו שהציון המינימלי הוא 0. וזה לא נכון לפי מה שאנחנו רואים פה במערך. הציון המינימלי אמור להיות 65. אז בעצם למה קיבלנו 0? קיבלנו 0 כי האקיומילטור שלנו התאפס להיות 0, כי זה מה שנתנו בפרמטר השני אחרי הפונקציית קולבק, ומכיוון שהוא התאפס להיות 0, הוא התחיל מ-0, זה הערך ההתחלתי שלו. כל פעם שקראנו לפונקציית הקולבק, בפעם הראשונה האקיומילטור היה 0, האלמנט נקודה גרייד היה, בוא נסתכל על זה ככה, האקיומילטור היה 0, האלמנט נקודה גרייד במקרה הראשון 90, מי יותר קטן? כמובן ש0, ואז החזרנו 0, ובגלל שהחזרנו 0, ברוטציה הבאה האקיומילטור הוא 0, והפעם 80, וככה הלאה, עד שהחזרנו כל הזמן רק 0, כי שום דבר פה לא יותר קטן מ-0, ובגלל זה קיבלנו תוצאה לא נכונה, קיבלנו 0. איך אנחנו יכולים לתקן את זה? מאוד פשוט. פשוט ניתן את הציון הגבוה ביותר, שהוא יכול להיות 100, ואז כל פעם שניכנס לפונקציית הקולבק, האקיומילטור יתחיל מ-100, והפעם הציון הראשון הוא 90, מי יותר קטן? כמובן שה-90, אז החזרנו 90, וכרגע ברוטציה הבאה, האקיומילטור יהיה 90, והציון הבא יהיה 80 של ספיר, ומי יותר קטן? כמובן ש-80, אז החזרנו 80, וברוטציה הבאה פה יהיה 80, והציון הבא הוא 100. עכשיו, בגלל שזה 80 יותר קטן מ-100, אנחנו עדיין מחזירים את ה-80. ובעצם עד שהגענו ל-65 שהוא הכי קטן, ואותו החזרנו. אני מקווה שזה מובן. אני ארצה רגע לחזור ולגעת בעוד משהו. אני אמרתי שפה יש 4 פרמטרים. בואו נסתכל עליהם רגע. נוכל גם להדפיס אותם. אוקיי. בואו נסתכל עליהם רגע. אוקיי, פה לא היה רעיון טוב לעשות סוגריים מפולסלים. טמפלט סטרינג, סליחה. ובעצם, חוץ מהאקיומילטור והאלמנט שדיברנו עליהם, וכמובן שאתם יכולים לתת איזה שם שאתם רוצים, פשוט הסדר חשוב. הראשון זה תמיד האקיומילטור, השני זה תמיד האלמנט וכך הלאה. בעצם האינדקס זה האינדקס בתוך המערך, אז האיבר ה-0, האיבר ה-1, 2, 3, 4, בעצם מה שאנחנו רואים פה. והארי זה סתם עוד דרך כזאת לקבל את המערך בשלמותו לתוך הפונקציה. אבל שוב, אני לא באמת רואה שימוש בשתי הפרמטרים הנוספים. ב-90% מהמקרים פחות נשתמש בהם, אבל זה טוב לדעת שאנחנו יכולים לגשת אליהם. עוד משהו חשוב שאני רוצה להדגיש, במידה ולא נתנו פרמטר התחלתי, אז בואו נסתכל רגע מה האקיומילטור שלנו מאותחל. אז הוא מאותחל להיות הערך הראשון במערך. זה אומר שאם לא נתנו פה ערך התחלתי כמו 100, 0, סטרינג או מה שזה לא יהיה, אם לא נתנו פה ערך התחלתי, הוא תמיד ייקח את האיבר הראשון במערך להיות הערך ההתחלתי. ובעצם מה שאנחנו רואים פה זה האקיומילטור, ככה, ואנחנו יכולים לראות שהאקיומילטור, הערך הראשון, בפעם הראשונה, ברוטציה הראשונה, זה ממש האובייקט עם השם דניאל, והציון 90. אז זה עוד משהו שחשוב לדעת, שאם אנחנו לא ניתן פרמטר התחלתי, אנחנו בעצם
נקבל את הפרמטר ההתחלתי בתור האיבר הראשון. אני מקווה מאוד שזה היה ברור, ואני אשמח שתצטרפו לשיעור הבא. ביי, תודה רבה.